ממש... לא, אני לא רוצה להגיד סתם. אני לא יודע. לא רוצה להגיד סתם. ראיתי אותו יורה, זורק את הנשק. הסתכלתי על הנשק כדי לראות אם זה לא משהו שכדאי להרחיק את האנשים, לפי כמה שאני מבין, אני יודע. נראה חסר ערך אחרי שהוא זרק אותו מתחת לכיסא שם מול המקום. ניסיתי להגיש עזרה ראשונה למי שיכולתי, וזהו, שהגיעו מד"א, הלכתי. כלומר, אתה ראית סביבך את הנפגעים? כן, כי למיטב הבנתנו היו מספר זירות של ירי, אז גם אני לא יודע לגבי זה, בסיטואציות כאלה אתה לא יודע להעריך. כן, ברור. החבר'ה שנפצעו לידי היו כאמור מחוץ למקס ברנר, אבל אני לא רוצה להגיד סתם מעבר, את יודעת... כן. לא יודע. אני ראיתי מישהי נשכבה קצת מאחור, אבל זה נראה לי שהיא טיפה... או מלחץ, או שאחד הכדורים התרחק טיפה יותר, אבל זה לא יודע כמה, לא יודע מה להגיד לך. אוקיי. ראם שרמן, אני מודה לך מאוד על השיחה הזאת. תודה רבה לך. יואב אבן, כתבנו לענייני בריאות, אתה מצטרף אלינו עם העדכונים שלך. כן, אני נמצא כרגע בבית החולים איכילוב, ואני יכול לעדכן שהגיעו לכאן כבר 6 פצועים מתוך 9 שידוע עליהם עד עכשיו. מתוך 9 פצועים שאנחנו מדברים עליהם בפיגוע הזה, אנחנו מדברים על 1 במצב אנוש, 2 במצב קשה, והיתר בדרגות פציעה שונות, כשככל הנראה ישנם עוד פצועים במצב קשה. אני חושב שלבית החולים איכילוב כבר פונתה אותה אישה שהיא במצב אנוש. אני חייב להגיד שהיא פונתה תוך כדי החייאה, והיא הוכנסה לתוך בית החולים. בנוסף אליה כאמור עוד 5 פצועים. אני מניח שגם יתר הפצועים יגיעו לכאן, כי בעוד שאני מדבר איתכם אני שומע אמבולנסים נוספים מתקרבים לכאן. אני מניח שזה אחד מעוד 3 הפצועים הנוספים, אם כי אני מעריך שהמספר יהיה גדול יותר בהמשך, כי אני יודע שישנם גם נפגעי חרדה, אבל אם אפשר לסכם עד עכשיו, אז 9 פצועים מתוכם, 6 כבר פונו, סך הכל מתוך 9, 1 אנוש יותר ליתר דיוק, עוד 2 במצב קשה, והיתר בדרגות פציעה שונות. תמונת המצב תתברר קצת יותר, אני מניח, בדקות הקרובות. יואב, הערכה של כוחות ההצלה היא שפינוי הנפגעים בזירה הסתיים? נסתיימו הסריקות שם בדרך כלל? היות ואני מדווח לכם עכשיו מבית החולים איכילוב, וזה באמת בית חולים שהוא כל כך קרוב למתחם שבו בוצע הפיגוע, קשה לי להאמין שיפנו לבית חולים אחר, ומכיוון שפונו לכאן רק 6 פצועים ואנחנו מדווחים על 9, אז אני מניח שישנם עוד פצועים בדרך. כלומר לשאלתך, לא, עדיין לא כל הפצועים פונו מהזירה. אפשר להסביר את זה בכך שבחלק מהמקרים, לפני שאפשר לפנות את הפצוע, צריך לתת בו איזשהו טיפול מייצב, טיפול ראשוני דחוף עוד בזירה עצמה לפני שמפנים אותו, מכיוון שהפינוי עצמו עלול לסכן אותו. אז אני חושב שעוד 3 פצועים במינימום אמורים להגיע לכאן. סך הכל פונו כבר 6, אנחנו מדווחים כעת על 9 פצועים סך הכל, כאמור מתוכם 1 אנוש, 2 קשה והיתר בדרגות פציעה שונות. יואב אבן בבית החולים איכילוב בתל אביב, תודה לך על הדיווח הזה. 9:59, עכשיו פחות מחצי שעה מאז הדיווח הראשוני שמתקבל על ירי במתחם שרונה בתל אביב, סמוך מאוד לבסיס הקריה. ככל הנראה ירי במספר מוקדים. מהשטח מפונים 9 נפגעים, 1 מהם במצב אנוש, 2 במצב בינוני עד קשה, אפשר שהם מחוסרי הכרה כפי שדיווחנו קודם. השאר בדרגות פציעה שונות. מחבל אחד נתפס לא רחוק מהזירה ברחוב ה4, כנראה תוך ניסיון